מה את שואלת? את שואלת שאלה פשוטה. את אומרת, אני קודם הסברתי לו על הנושא של שיסתכל על עצמו כאילו הוא המציאות. את אומרת, אבל הוא לא המציאות, הוא לא מרגיש את זה, נכון? אז זה עובד ככה. הוא, יש לו בעיה, רנדום ומשהו. עכשיו, יש לו הרבה פתרונות מה לעשות. לדוגמה, הוא ילך לפסיכולוג, בפסיכולוג גילו, תעשה דבר מסוים, איך פה, תעשה דבר הזה. עכשיו, אני מסביר לו כך חשיבה. אני אומר, אם תהיה המציאות, לא תהיה לך בעיה. עכשיו, מה שקורה בהתחלה, שהוא קודם כל גם הבין אותי חלקית. חלקית הוא הבין אותי, כי זה גם הוא, וגם זה הוא. כאילו, אפשר להבין את זה, זה לא שזה בכלל לא הגיוני. יש בזה איזה היגיון. עכשיו, אתה בהתחלה גם מבין את זה, אבל אתה גם מאמין בזה. בהתחלה אתה בשילוב. עכשיו, נגיד שעכשיו יקרה לו איזה דבר, הוא יגיד, רגע, מה אכפת לי? זה גם אני, וגם זה אני, לא אכפת לי. עכשיו, בהתחלה... זה לא שקר? הרי הוא לא חווה. זה שקר חלקי. מהצד שהוא מבין את זה, זה אמת. מהצד שהוא מאמין בזה, זה שקר. נכון, ככה זאת האמת. זאת האמת, נכון, הוא בהתחלה ישקר את עצמו. באופן חלקי הוא מבין את זה, והוא לא משקר את עצמו, באופן חלקי הוא מאמין בזה, והוא משקר את עצמו, והוא ינסה לפתור את זה את הבעיה. מה יקרה? שזה יעבוד לו. ואחר כך תהיה לו בעיה יותר גדולה, אז ככל שהבעיה יותר גדולה, אז האמונה יש לה פחות כוח. אז תהיה בעיה יותר גדולה, בעיה יותר גדולה, בעיה יותר גדולה, עד כדי כך שהוא יגיע למצב שזה שהוא מאמין שזה הוא, זה כבר לא יעזור לו. הוא יגיד, אבל זה לא אני, אבל אני לא רוצה את זה, לא אכפת לי שאתה אומר לי שזה אני, אבל אני לא מרגיש את זה. נחמד מאוד שאמרת לי שזה אני, אבל אני לא מרגיש את זה. לא אכפת לי מה אתה אומר, לא מרגיש את זה. זאת אומרת שהאמונה שלו שזה הוא, לא תעזור לו יותר. ואז מה הוא יצטרך לעשות? מה הוא יאלץ? לבדוק את זה. האם באמת זה אני? מה האמת? עכשיו, בגלל שאני גיליתי לו שיש אופציה כזאת, הוא לפחות יוכל לבדוק את זה. הוא לא יצטרך לבדוק. היא שאלת עצמו, מי אני? איזה שאלה פשוטה, מי אני? רגע, זה אני? אולי זה לא אני? אולי זה כן אני? אולי זה שלנו? אולי זה... מי אני? איך אני יודע שזה אני? אולי זה אני. גם מי אני בכלל? אולי לא קיים, אולי אני כן קיים. מי אמר שאני קיים? איך אני קיים? מי? מה? מו? מה? עד בסוף, הוא יגיע להבנה שזהו. ואז באמת לא יאכפת לו משום דבר. אבל בהתחלה זה אמונה, אבל עדיף שיאמין בזה משהו שאני משהו אחר, למה? הוא יסבול פחות. עכשיו זה אמונה, שתעבוד לו בעוצמה מסוימת, עד שהוא יגיע להבנה. כאילו כשהרף של הסבל עולה, אז האמונה היא פחות אפקטיבית. אתה צריך הבנה. עכשיו, זה הבנת את זה? כן, אבל אתה כבר אומר להיות צמודים לאמת. שכחי, את צודקת. קח את כל מה שאמרתי, זרוק לפח. תצמד לאמת. את רואה? מה הרבה? אני לא רוצה. אני לא רוצה, עזוב, מה עד שמצאתי פתרון? מה אתה רוצה? לא מצאתי פתרון, זה דרך. תקשיבי. אם הוא רוצה, אם הוא איש אמת, הוא ייקח את כל מה שאמרתי, זרוק לפח, יבדוק מה האמת וגם אז לא תהיה לו בעיה. אני, תקשיבי, את רוצה לדעת איזו אופציה עדיפה, תצמדי לאמת. בסדר, אני משאלת איזו אופציה לבחת, להאמין לך או לא להאמין לך, אל תאמיני לי, זה עדיף. תבדקי מה האמת, זה יותר טוב מאשר שתאמיני לי ויהיה לך טוב. אם רע לך, ויש לך אור... אבל מה זה משנה, אבל בכל מקרה אני אבדוק את זה, אתה נותן לי את האופציה הראשונה, אני... בסדר, לא מדברים עליך, אנחנו מדברים בעיקרון. בן אדם שיש לו הורה לו, ויש לו אופציה להאמין במשהו שיעשה לו טוב, או אופציה לבדוק, עדיף שתבדוק, גם אם זה עשה לך רע, ועכשיו שתמיד עשה לך טוב. כי בסוף זה יהיה שלך, אתה בסוף גם יהיה לך טוב, וגם לא תאמין לזה עכשיו. עכשיו בואו נחדד את זה, הבנת? עכשיו בואו נחדד עוד דבר. מצד האמת, אין הבדל בין אמונה להבנה. גם מי ש... מרגיש את זה כי הוא מבין את זה, זה גם נקרא אמונה. כל הבנה זה אמונה, כי אתה מאמין לשכל. כן, אתה אומר, אני הבנתי את זה, לא אומר בזה, הבנתי את זה. איך הבנת את זה? אני אסביר לך. אם תסביר לי, סימן שאתה מאמין בזה. אם מישהו נשאל אותו, תגיד לי, הבנת את זה? כן, תסביר, אז לא הבנת. אתה עדיין מאמין בזה. כי הוא לא הבנת כל כולך, כאילו אתה עדיין מאמין בשכל. כל הבנה היא אמונה בשכל. עכשיו, אלא מה? שמי שבודק עד הסוף ישאל את עצמו, מי אני? מה אמרתי קודם? איך הוא יבין שהוא זה זה? על ידי שהוא ישאל את עצמו, מי אני? מי שישאל את עצמו, מי אני? זה. אולי זה זה.
אולי זה זה, אולי זה, אולי זה, אולי זה, לשאול את זה עד הסוף, הוא בסוף לא ידע מי הוא. הוא בסוף לא ידע שהוא קיים. וכשאתה לא יודע שאתה קיים, אז ממילא אתה זה. זה לא שאתה מבין שאתה זה. אתה לא מבין אפילו מה השאלה בך, אתה אפילו לא מבין מי אתה, אתה אפילו לא, אתה בכלל שכחת שיש דבר כזה אני. מרוב שחקרת פנימה, אני לא אני, אני לא אני, יש, יש אני, אין אני, אין אני, יש אני, בסוף לא ידעת שאתה קיים. אם לא ידעת שאתה קיים, אז אין שאלה. זה כאילו קורה מעצמו, זה לא שאתה מאמין או מבין. זה, אתה לא יודע אפילו מה אתה מבין. זה קורה מעצמו? מעצמו זה קורה. אז אלא מה? שרק שאחר כך אתה חוזר לשכל, ואז מהצד שקודם לא ידעת שום דבר, ועכשיו יש לך רצ'ימו, אז אתה זוכר שאתה לא יודע שום דבר. אז בגלל שאני זוכר שאני לא יודע שום דבר, זה נקרא שאני מבין שזה אני. מי שלא יודע שום דבר, הוא הופך להיות זה. עכשיו, מי שזוכר שהוא קודם לא הבין שום דבר, הוא בעצם בחוויה שהוא לא מבין שזה הוא, אולי זה אני, לא יודע כלום, אין הבדל בין זה לזה, אז אין שאלה. אז יש בעיה, זה אחד. עכשיו, זאת אומרת שכשאני אומר מבין שזה הוא, הכוונה היא שהוא זוכר שהוא לא מבין מי הוא. כי אם אתה אומר, יש הרבה אנשים שאומרים אני לא מבין מי אני, אבל הוא עדיין יודע שזה הוא וזה לא הוא. אני לא מבין מי אני, אבל תראה, זה לא אני. אבל אם אתה באמת לא מבין מי אתה, אז אתה הכל. כי אתה לא מבין שזה אתה וזה לא אתה. מה הבנתי? שאחרי שאני מישהו מאמין, זה לא עובד לו, אז הוא מתחיל לשאול באמת מי הוא, מי אני. ואז אם הוא חוקר עד הסוף, אז מגיע כאילו למצב שהוא לא יודע מי הוא. אבל בכלל לא יודע שום דבר, לא יודע האם הוא, לא יודע שום דבר או שום נושא. אבל אמרת שאם אני לא אני, אז אני הכל. אם את לא יודעת מי את, אם את לא יודעת מי את, אז את הכל מעצמו. תקשיבי, שכחי, אם את לא יודעת שום דבר, אז אין שום שאלה. נכון, אנחנו מסכימים? אם את לא יודעת שום דבר, יש מלא בעיות, זה מציק לך? לא, לא יודעת עליהם. נכון? זהו. מה שאתה לא יודע, לא מציק. יכול לפגוע בך בגלל שאתה יודע משהו אחר. סתם. מה שאתה לא יודע, לא יכול לפגוע בך. אבל אם יש משהו שאתה כן יודע, אז מה שאתה לא יודע, יכול לגרום לכך שאתה תיפגע בדברים שאתה יודע. נגיד, אתה יודע שאתה רוצה להיות בריא, אתה לא יודע שזה יכול לקלקל לך את הבריאות, אז זה שאתה לא יודע שזה יכול לקלקל לך את הבריאות, זה יכול לפגוע בך בזה שאתה יודע שאתה רוצה להיות בריא. אבל אם אתה לא יודע שום דבר, אין לך שום דעה משל עצמך, מה אתה יודע? שום דבר. בטוח. חזק, חזק, חזק. אם אתה, לדוגמה, לא יודע שמשהו מסרטן. לא יודע. אתה מפחד מזה? לא, כי אני לא יודע. אבל אתה יודע שאתה רוצה להיות בריא. אז זה שאתה לא יודע שזה לא בריא, זה לא מלחיץ אותך באופן ישיר, אבל זה מלחיץ אותך באופן עקיף. אולי אני לא יודע שם משהו שיגרום לי נזק לזה שאני יודע שאני רוצה להיות בריא. אני יודע שאני רוצה להיות בריא, אז אולי אני לא יודע פה משהו שמשפיע על מה שאני יודע שאני רוצה להיות בריא. אז אם אתה לא יודע... רגע, ואם אתה יודע הכל, ואם אתה יודע הכל, מה? אמרנו שאתה יודע, לא יודע מה אחרי זה. לא יודע מה אחרי זה. אני גם לא יודע מה עכשיו, אתה יודע מה אחרי זה. הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע. אתה יודע מה אתה, תראה, אתה בחור חכם, אתה יודע שאתה חי, אתה מפחד למות, אני אפילו שאני חי אני לא יודע, לא יודע שום דבר, וגם אם אני אגיד לך שאני יודע, גם את זה אני לא יודע. עכשיו, אבל יש מצב... אתה לא יודע מי אתה, אתה יודע שאתה הכל? לא. אם את זה מצומצם... לא, אני לא אמרתי שאתה יודע שאתה הכל, אמרתי ממילא אתה הכל. בחוויה. אבל אין לזה כבר שום משמעות עבורך, גם אפילו בחוויה אתה כבר לא חווה שום. אם את לא יודעת שום דבר, בשום נושא את לא יודעת שום דבר. כשאת הולכת ברחוב, מה שגורם לך לזוז מפה לשם זה מה שאת יודעת. אני יודעת ששם אני גרה, אני יודעת שכדי להגיע לשם צריך לזוז מפה, אני יודעת שצריך להיזהר מזה, אני יודעת שאני רוצה את זה, אני יודעת, מלא דברים את יודעת. אבל אם את לוקחת את כל מה שאת יודעת, אומרת לגע, מה אני יודעת? אולי זה לא נכון. על הכל, את המכה אחת, וואלה, לא יודעת שום דבר.
זהו, נגמר השאלות. כאילו נעלה, נעלה. השאלה עצמה מכשילה, זה משהו של גרם. והיא מכשילה, נכון. לא, השאלה עצמה היא בתוך ידיעה. נכון. כל שאלה. כל שאלה. כל שאלה. כל שאלה מתחילה בלדעת משהו, נכון. לשאול מה אני יודעת, נכון. הנה, והוא אפילו משתגע מזה, נכון, נכון. חיים קשים. אני מסביר עוד פעם, אבל הבנת את התובנה. הבנת את התובנה? בסדר, הוא כבר מכיר את זה. כן, אבל קשה... אם את יושבת עם עצמך, תקשיבי. קשה לי ללכת עם זה עד הסוף, כי אני אומרת, מה השם ממני? כאילו, אם אני לא אהיה לי אידיוט ואני לא אלך מפה הביתה, אז אני אלך, אז אני פשוט יושבת פה ככה. איך אני אתנהל? איך אני, כאילו, מה אני אעשה? תקשיבי. לא צריך להתנהל. אני אעזור לך. כל זמן. כל זמן. תקשיבי. תקשיבי. כל זמן. תאמין לי, אתה צודק. לא צריך להתנהל. מקסימום תמותי קודם, תקשיב למשהו פשוט. אם את יודעת שאת רוצה להיות בריאה, ויודעת שאת לא רוצה שיקרה לך דבר רע, ויודעת עוד מלא דברים, אז את אומרת, אם אני לא יודע שום דבר, אולי יקרה לי דברים רעים, ואני יודעת שאני לא רוצה שיקרה לי דברים רעים. אבל אם את יושבת עם עצמך, מה אני יודעת? מה אני יודעת? עכשיו, היה אחד חכם, אמר, אני חושב בשמה אני קיים. זה אני יודע שאני קיים. את זה שאני קיים, אל תיקח לי. עד כאן. אבל היה אחד עוד יותר חכם, שאמר, וואלה, גם את זה אני לא יודע. מבינה? לא קל. לא קל.